watched the light as it set from the sun. All the ways we could run, all the ways we could run. Oh my, yeah, can you see the light from outer space? What was said, what was done as the time had arrived. All the ways we could run, all the things we could try. Oh my, yeah, can you tell me where this is going? איזה מקסים הוא? איזה מקסים, מה כבר רואה בו? לא יודעת, איך שהוא חייך אליי. נראה טוב, לא? כן. נראה לי הוא רוצה אותך. מה, באמת את חושבת? כן. היי רותם. מה קורה שאני? מה קורה? תקשיבי רגע. יש מסיבה היום בערב ורציתי לשאול מה קורה. נראה לי שכן. בבא, אז אני בא לאסוף אותך ב9? סגור. רגע, שאני. מה? אני בא עם מורי, אז אם בא לך לבוא עם לילך. סבבה, אני אגיד לה. מה תגידי לי? ביי. רותם הזמין אותי למסיבה היום בערב וגם מורי הזמין אותך. איזה כיף. יופי. מה? למה את לא מתלהבת מזה כמוני? לא יודעת, פשוט לא בא לי להגיע כל כך. מה הקטע שלך? תזרימי קצת. היא פשוט לא רוצה להיות שם. טוב, אין לי כוח לשכנע אותך. בעיה שלך. אז וי, פשוט... שני, מה את עושה? אני אומר שאת לא רוצה לעבור? איפה רותם ואורי? הם לא קפו איתך? הסיבה היא בטלה, רותם הלכה אותי. אז מה את עושה כאן? שתיתי קצת, לא היה לי כוח ללכת. נראה לי ששתיתי יותר מדי. למה באת בכלל? בגלל אורי. לא, איך? בגללך. שני, בואי! White noise, what an awful sound.